פרק כ"ד. בן 7 שנים יואש במולכו, ו40 שנה מלך בירושלים, ושם אמו צביה מבאר שבע. ויעש יואש הישר בעיני אדוני כל ימי יהוידע הכהן. ויישא לו יהוידע נשים שתיים, ויולד בנים ובנות. ויהי אחרי כן היה עם לב יואש לחדש את בית אדוני. ויקבוץ את הכהנים והלוויים ויאמר להם, צאו לערי יהודה וקבצו מכל ישראל כסף לחזק את בית אלוהיכם מדי שנה בשנה, ואתם תמהרו לדבר ולא מהרו הלוויים. ויקרא המלך ליהוידע הראש ויאמר לו, מדוע לא דרשת על הלוויים להביא מיהודה ומירושלים את משאת משה עבד אדוני והקהל לישראל לאוהל העדות? כי עתליהו המרשעת בניה פרצו את בית האלוהים, וגם כל קודשי בית אדוני עשו לבעלים. ויאמר המלך, ויעשו ארון אחד ויתנוהו בשער בית אדוני חוצה, ויתנו כל ביהודה ובירושלים להביא לאדוני משאת משה עבד האלוהים על ישראל במדבר. וישמחו כל השרים וכל העם, ויביאו וישליחו לארון עד לחלה. ויהי בעת יביא את הארון אל פקודת המלך ביד הלוויים, וכראותם כי רב הכסף, ובא סופר המלך ופקיד כהן הראש, ויערו את הארון, ושאוהו ושיבוהו אל מקומו, כה עשו ליום ביום, ויאספו כסף לרוב. ויתנהו המלך ויהוידע אל עושה מלאכת עבודת בית אדוני, ויהיו סוחרים חוצבים וחרשים לחדש בית אדוני, וגם לחרשי ברזל ונחושת לחזק את בית אדוני. ויעשו עושי המלאכה ותעל ארוחה למלאכה בידם. ויעמידו את בית האלוהים על מתכונתו ויאמצוהו. וככלותם הביאו לפני המלך ויהוידע את שאר הכסף, ויעשהו כלים לבית אדוני, כלי שרת והעלות וכפות וכלי זהב וכסף, ויהיו מעלים עולות בבית אדוני תמיד כל ימי יהוידע. ויסקן יהוידע ויסבע ימים וימות, בן 130 שנה במותו. ויקברוהו ועיר דוד עם המלכים, כי עשה טובה בישראל ועם האלוהים וביתו. ואחרי מות יהוידע באו שרי יהודה וישתחוו למלך, אז שמע המלך עליהם. ויעזבו את בית אדוני אלוהי אבותיהם, ויעבדו את האשרים ואת העצבים, ויהי קצף על יהודה וירושלים באשמתם זאת. וישלח בהם נביאים להשיבם אל אדוני, ויעידו בם ולא האזינו. ורוח אלוהים לבשה את זכריה בן יהוידע הכהן, ויעמוד מעל לעם ויאמר להם, כה אמר האלוהים, למה אתם עוברים את מצוות אדוני ולא תצליחו? כי עזבתם את אדוני ויעזוב אתכם. ויקשרו עליו וירגמוהו אבן במצוות המלך בחצר בית אדוני. ולא זכר יואש המלך החסד אשר עשה יהוידע אביו עמו, ויהרוג את בנו, וכמותו אמר, ירא אדוני וידרוש. ויהי לתקופת השנה, עלה עליו חיל ארם, ויבואו אל יהודה וירושלים, וישחיתו את כל שרי העם מעם, וכל שללם שלחו למלך
דרמסק. כי ומצער אנשים באו חיל ארם, ואדוני נתן בידם חיל לרוב מאוד, כי עזבו את אדוני אלוהי אבותיהם, ואת יואש עשו שפטים. ובלכתם ממנו, כי עזבו אותו במחלויים רבים, התקשרו עליו עבדיו בדמי בני יהוידע הכהן, ויהרגוהו על מיטתו וימות, ויקברוהו בעיר דוד, ולא קברוהו בקברות המלכים. ואלה המתקשרים עליו, זבד בן שמעת העמונית, והוזבד בן שמרית המואבית, ובניו ירב המסע עליו, וסוד בית האלוהים הינם כתובים על מדרש ספר המלכים, וימלוך אמציהו בנו תחתיו.